יש בידינו רכוש שאנחנו יודעים שהוא שייך לגאיה, ואנחנו רוצים למסור לכם אותו. ארנק, רישיון נהיגה, תכשיטים. זה דברים שנמצאו עליה? זה או עליה או לידה. כל פסקת מידע, כל מה שיש, אנחנו מעבירים באופן מיידי ומיידיים. אוקיי, תודה. תודה לה. ראינו אותה בגוגל. כן. יפהפייה. יפהפייה. יפהפייה גם בפנים, גם בחוץ. גאיה נתקעה עם הרכב שלה. היא נטשה את הרכב עם התיקים שלה בפנים והתחילה לברוח, ובשעה 10 ו-12 דקות היא התקשרה, ואני עונה בספיקר ואני שומע צרחות ואבא, יורים עלינו, יורים עלינו, וזה נמשך אולי 6-7 שניות, אני שומע שקט מוחלט, שתי נשימות עמוקות, אתה מבין שזה נגמר. אני צורח כמו משוגע שהיא תענה, אבל אף אחד לא עונה. הכל חזר אלינו, הרכב שלה, התיקים שלה, הטלפון שלה, התכשיטים שלה, אבל היא לא תחזור יותר לעולם. כשאתה מקבל את השק, אתה לא יודע מה זה. מבחינתנו זה הדבר הכי חשוב, אנחנו כל כיפה, כל דבר מקפלים. ואת לאט לאט נקשרת לסיפור שבתוכו. ואז את פתאום מגיעה לארנק או למשהו מזהה, ואז את מבינה שהתיק איפור שהרגע בדקת לראות שם משהו כבר לא יהיה בשימוש. ושהטרנינג או הנעליים שהיו שם כבר לא ילבשו אותם. זה מסיבה, הרי את הנעלי הכאב היה שם, ממש את הססנים. רסיסי חיים שאנחנו אוספים אלינו. את נקשרת לבן אדם דרך החפצים ואת פתאום מבינה שהוא איננו כאן. זה רסיסים, רסיסים של חיים שאנחנו מנסים להרכיב מהם פאזל כדי בסוף להגיע אליהם. אתה עושה סודוקו, יש לנו כאן את המשקפיים ואת המצית, אבל לא היה לנו שום פרט. גרפו לנו כוחות של הצבא והמשטרה, גרפו לנו ציוד בכמויות, הביאו אותם בסקים ענקיים, ואז מתחילה המלאכה של המיון והסידור והניסיון לאתר את הבעלים שלהם. חלק מהמוצרים שהגיעו מוכתמים בדם עברו ניקוי של זקה, כל שיושבים פה מאחורינו. כאן זה מזוהים שנבדקו והם חיים, זאת אומרת הפריטים פה שייכים לאנשים חיים. אוקיי, אז אנחנו... זה יגיע אליהם, בקרוב. וזה יגיע אליהם, בקרוב מאוד. אבל זה... באותה מידה, זה שייך למזוהים שנבדקו, והם חללים. וגם פה, אלה הנעדרים. אנשים שכרגע הם לא מתים והם לא חיים. כשהתקשרת אליי ואמרת לי, תבואי, את חייבת לראות מה קורה כאן, אמרתי לעצמי, אני נכנסת למחסן מוות, ועכשיו שאני מסתכלת על זה, אני חושבת יותר על זה כעל... ספר זיכרונות, כעל מחסן זיכרונות. Thank you.
הצמידים והשרשרות שהוא כל כך אהב ללכת איתם. הוא אפילו הביא לנו כמה כאלה איתו מדרום אמריקה. זה מה שהוא היה. כל מה שהוא שמח. היו לו כתובות קעקע בכל הגוף. בכל קעקוע שהוא עשה זה להנציח איזה מקום שהוא היה בו, איזה אירוע שהוא חווה. בפירו עשה קעקוע של אלפקה עם בקבוק בירה ביד. תראי איך חתכו את זה. שזה הזוי ומדהים. תחק לי איך חתכו את זה. היינו חמישה, נותרנו ארבעה. לנצח חמישה. אבל אנחנו לנצח חמישה. ברוח. ואנחנו נמשיך את הדרך שלנו. כל צמיד יגיע בסוף אל בעליו. כל חולצה, כל מזכרת. זה ייקח זמן, אבל השוטרים יביאו את כל מה שיזוהה, ומה שלא, יצולם, יתועד, וישמר במחסן, עד שלמשפחות יהיה את הכוח להיכנס בעצמן לאתר ולחפש. עד יומי האחרון זה יישאר עליי בידיים.